אם יש לך מספיק סקרנות, ויש לך מספיק עניין ורצון ללמוד, זה המקום בשבילך. תרבות בית דין היא תוכנית שבה תלמידים מקבלים איזושהי שאלה, דילמה שקשורה לחיבור בין ההלכה לחיים המודרניים. ועל סמך חוברת מקורות צריך לקבוע פתרון לדילמה ואיזה ערך עולה על ערך אחר. מתחילים להתווכח, לכל אחד יש תשובה אחרת, וכל אחד רוצה על פי מקור אחר. הם הבינו שכאילו, שזה בסדר שיש הרבה דעות. זה לא שאם אני חושב אחרת אז אני אנטי או שאני חשוך מהצד השני. זה בסדר, זה העולם שלנו, זאת התרבות שלנו. התוכנית בעצם נותנת לך מקום להביע את הדעה שלך, נותנת לך מקום לפרש דברים איך שאתה רואה אותם נכונים, היא נותנת לך הרבה מקום למצוא את עצמך. התוכנית הזאת מבטאת כל דבר שאפשר לחשוב עליו כשמדברים על פדגוגיה חדשנית. יש כאן עבודה בקבוצות, יש פה חשיבה גבוהה, יש פה הצעה של עקרונות מפרטים ויישום אותם בהקשר חדש. יש פה כתיבה, יש פה הופעה בעל פה. אתה יושב כל החברים שלך, אפילו לילות לבנים, עד 2, 3, כיפים ברמות. זה באמת היה אחת החוויות הכי טובות שהיו לי השנה, אם לא בשנות תיכון שלי. אני חד משמעית הייתי ממליצה לבתי ספר להכניס את התוכנית הזאת. אני חושב שזה דבר שאתה לא תמצא בהרבה מקומות אחרים.